מוג בנתיבות שלחו הבוקר ההורים את ילדיהם לבתי הספר בחשש, אבל שלחו. לאחר שרקטה נפלה סמוך לבית ספר בעיר שבו מאות תלמידים, ההורים התייצבו שם והחזירו את הילדים הביתה. על המשך השגרה הקשה של תושבי הדרום בכתבתו של אלמוג בוקר. 10 בבוקר באמצע שיעור מצלמות האבטחה מתעדות את רגעי הפחד. בבית ספר סמוך לנתיבות. נשמעה אזעקה ונצמדנו לקיר של הכיתה, ואני אישית התחלתי לבכות כי יש לי טראומה מזה, ואז ישבנו וכל החברות שלי אמרו לי שלא צריך לדאוג. התלמידים שמעו היטב את הפיצוץ, וזה כבר היה יותר מדי בשבילה. לא הלכת הביתה. הסיקו אותנו מיום עבודה. 8:15 הייתה אזעקה פה. חייב שימצא פתרון לילדים בבית ספר, כי אי אפשר ככה כל פעם לבוא להקפיץ את ההורים. בבית ספר הזה אין שום מקום ממוגן, אין לה לברוח, אין לה ללכת, והילדים כולם בפחד, המורים בפחד.